האומץ לקפוץ לזה בלי ניסיון ורקע. כשרות קדרון סיפרה לי שמתרגמת קבוצה, יאללה, הולכים ללמוד גמרא, אמרתי לה, תעצרי את זה מיד, הם קפצו, הם קפצים ראש לבריכה בלי מים בכלל. זה היה נראה לי מצד אחד כל כך יומרני, ומה שמאפיין את הקבוצה הזאת דווקא חוסר היומרנות שבה. כי אני חושבת שהדבר השני המיוחד בקבוצה הזאת, זה שבאמת אין פה מורה, ואין פה תלמידים, ואין פה מובילים, ואין פה מובלים, יש פה חבורה של אנשים שביחד ככה באים וסוחבים את העגלה, והאישות של כל אחד בקבוצה ולתת את הזווית שלו היא ממש מרגשת בעיניי. כן, נכון שאין שם שלא מוזכר שם של אישה בכל התלמוד. למה? אין הרבה נשים. אין הרבה, כן. כל המלמד אישה, כאילו... ועדיף לא להגיד כלום. כן, לא להגיד שום דבר. אנחנו למדנו את ה... כן. ואין עדיין אמרו לרב פאפה מה שמך? אמר לי רב פאפה. ושאלו, בהא כתיב, יהללך זר ולא פיך? ואמרו, בהא אין זר, פיך. וזה אומר, רב פאפה, כאילו, היו לו כל מיני, חסרו לו מחמאות. אז אמרו לו שאם אחר לא מהלל אותך, תהלל את עצמך. זאת אומרת, אבא שלי יצא מכזאת משפחה, ולא חלחל אליי כלום. ועכשיו שהגעתי לנושא הזה של החברותה, עולם ומלואו כל כך יפה, כל כך חכם. ואני בעצמי, אני לא יודעת כלום. אז אני אומרת, בואו נעשה קריאה... כאילו טעימה, להכיר בכלל את הנושא. היא אומרת שבעצם כל המהות של מדרש וכל המהות של הלימוד הזה שאנחנו עושים זה למצוא איפה בתוך הטקסט החתיכת מיושן הזה מסתתר משהו שהייתי צריך היום בבוקר לקרוא בשבילי. כאילו איך זה מדבר על החיים שלי היום? אני חושב שיש משהו מאוד מאוד נכון במפגש בינינו שאצלנו נשאר מקום. אני באמת לא יודע מה יקרה מחר בבוקר, אם יהיו הרבה אנשים או קצת אנשים. מי יבוא, מי ילך, מי יפתיע אותנו בנוכחותו, מי פתאום ייקח את זה, מי... כאילו, אני לא יודע מה יקרה. וזה מקסים, וזה נפלא, וזה עושה את זה. כל בן אדם שמגיע, יש כאלה שמגיעים פעם בשבוע ופעם בחודש, וכאלה שבאים רק בחופשים, כל הטיפוסים האלה שמגיעים, כל אחד מהם הוא בא, יש לו שליחות מסוימת ומיוחדת. לרענן אותנו, לכוון אותנו, להכיר לנו, לעשות כל מיני דברים מדהימים. אני חושבת שזה מבבא מציעא בתור איור לדרך של תלמוד בכלל להתעסק בדברים. הסיפור על אברהם המלאכים שבאים אליו ושהוא שולח את נער להביא בן בקר טוב ורך, ואז אומרים לו שזה בן בקר טוב ורח, וזה אומר שהוא שלח אותו להביא שלושה בקרים, כי אם זה בן בקר טוב ורח, הוא בישל אותם. אבל אי אפשר שארבעה אנשים יאכלו כל כך הרבה בשר בבת אחת. מה אתה חושב? אנחנו טיפשים? הוא בכלל הגיש למלאכים רק לשונים של הבקרים האלה בחרטל.